ויהי המבול 40 יום על הארץ, וירבו המים, ויישאו את התיבה, ותרם מעל הארץ. ויגבהו המים, וירבו מאוד על הארץ. ותלך התיבה על פני המים, והמים גברו מאוד מאוד על הארץ, ויחוסו כל ההרים הגבוהים אשר תחת כל השמיים. 15 אמה מלמעלה גברו המים, ויחוסו ההרים, ויגבה כל בשר הרומס על הארץ, בעופו ובהמה ובחיה, ובכל השרץ השורץ על הארץ, וכל האדם, כל אשר נשמת רוח חיים באפיו, מכל אשר בחרבה מתו, וימח אל כל יקום אשר על פני האדמה, מאדם עד בהמה עד רמס ועד עוף השמיים, וימחו מן הארץ, וישאר אך נוח ואשר איתו. בטבע ויגברו המים על הארץ 50 ומעט יום, ויזכור אלוהים את נוח ואת כל החיה ואת כל הבהמה אשר איתו בטבע. ויעבר אלוהים רוח על הארץ, וישוקו המים, ויסחרו מעיינות תהום בערבות השמיים, ויקלה הגשם מן השמיים, וישובו המים מעל הארץ הלוך ושוב, ויחסרו המים מקצה 50 ומעט יום. ותנח התיבה בחודש השביעי 17 יום לחודש על הרי הררת, והמים היו הלוך וחסור עד החודש העשירי. בעשירי באחד החודש נראו ראשי הערים, ויהי מקץ 40 יום, ויפתח נוח את חן התיבה אשר עשה, וישלח את העורב, ויצא יצור ושוב על יבשת המים מעל הארץ, וישלח את היונה מאיתו לראות הכלו המים מעל פני האדמה, ולא מציאה היון המנוח לכף הגלה, ותשוב אליו אל התיבה מן מקי מים על פני כל הארץ, וישלח ידו ויקחיה ויביא אותה אליו אל התיבה, ויחל עוד 7 ימים אחרים. ויוסף שלח את היונה מן התיבה, ותבוא אליו היונה לעת ערב, והנה על זית טרף בפיה, וידע נוח כי גלו המים מעל הארץ. ויגחל עוד 7 ימים אחרים, וישלח את היונה ולא יאספה שוב אליו עוד. ויהי באחד ושש מאות שנה, בראשון באחד החודש, חרבו המים מעל הארץ, ויסר נוח את מכסה התיבה, ויער
והנה חרבו פני האדמה, ובחודש השני, בשבעה ועשרים יום לחודש, יבשה הארץ.